אחותי היקרה, הרבנית, ואת החול המועד סוכות, השפיזה של יעקב אבינו, ליד המים, או ליד קצרין. אנחנו מקיימים את המצווה, קום ותלך בארץ, וסוכות העניין של אברהם אבינו להצטובב בארץ ישראל, כמה שיותר ארץ ישראל ויותר ארץ ישראל. יש וורט גדול מהשפת אמת, שרב קוק מאוד התפעל מזה, שכל יהודי והיה זרח גפה הארץ, כל יהודי שורש נשמתו מהפר אחר של ארץ ישראל. זאת אומרת, הפר של ארץ ישראל, הפר הגשמי, יש בזה קדושה. כמו שכל יהודי שייך לנקודה אחרת של ארץ ישראל, חלק של התורה, חלק תורה אחר, כך גם בפשטות הפר הארץ גם כן. עניין שרואים בזוהר הקדוש גם כן, שמי שיש לו חלק בעם ישראל ובארץ ישראל, יושב בסוכה. זאת אומרת, סוכות קשור לארץ ישראל. כתוב בספרים, רואים מכל הנוסח שאומרים בעיר רצון, שגם הסוכות בחוץ לארץ יש בזה מעין קדושת ארץ ישראל. וכל שכן הסוכות בארץ ישראל עצמה. ארץ ישראל וסוכה זה אותו רעיון, בית השם, נמצאים בפרטי של מלך. מה שאני רוצה להגיד משהו קטן, היום במיוחד, במשפיזה של יעקב אבינו, כל הסוכות זה בחינת יעקב, יעקב נשא סוכותה, במיוחד היום שזה השפיזה של יעקב אבינו. אני אספר סיפור שכתוב בבית שמחה, שהרב של אדמור מקרצ'לף היה פעם אחת שתקע בשופר באושנות של השפיזה של יעקב אבינו. וכותב שם ויהי לפלא. וחשבתי למה באמת הרב שלי עשה את זה. הרב שלי באמת לא היה צפוי, היה איש קדוש, מרכבה לשכנה, והכל עשה לפי העניין. אבל חשבתי באמת, כי על דרך המבואר בנועם למלך פרשת נוח, אומר שם, בתנ"ך הטבע בחודש השביעי ב-17 יום לחודש. אומר בחודש השביעי בתשרי ב-17 יום לחודש, שזה יום השני של חול המועד, יום הראשון של חול המועד בחוץ לארץ, השפיזה של יעקב אבינו. זה אומר כבר מתחילים לנוח. עד עכשיו זה מלחמה עם הסתרא אחרא, מלחמה עם כוחות הדינים, שזה עושים מלחמה באלו, לראש השנה, כיפור וסוכות. אחרי יומיים של, שעשינו עם ארבעת המינים, אז ביום השני של חול המועד, שזה יום הראשון של חול המועד בחוץ לארץ, מתחילים לנוח, כי כבר מתחילים לנצח אותם עם הנשק של ארבעת המינים. אז לכן, אז זה באמת מתאים, אז זה באמת יום גדול, שלא סתם תקע בשופר ביום הזה. בעומק העניין חשבתי עוד יותר, כי ידוע מהתפארת שלמה, שכבר צריך לטבול במקווה לכבוד שבת ביום שלישי. גם מכיוון שיום שלישי בלילה, זה, אני לא אאריך בזה, אבל פשוט מאוד, כי השלישי והשביעי זה קשור בסוד תפארת ומלכות. ולכן, כבר היום של תפארת שזה יעקב, זה כבר קשור לשון הרע בבחינת דוד המלך, זה הייחוד הגדול, ואז תקים בשופר, אז יש כבר עניין לתקוע בשופר ביום השלישי, שזה יעקב, השם יעזור בזכות יעקב אבינו, אנחנו ליד המים, שנזכה לרחמים וחסדים וכל הישועות, ושוב פעם תודה רבה לאשתי שעושה ממש בסירות נפש, 24 שעות לעם ישראל, דואגת לי ולעם ישראל, השם ידאג לנו, שנוכל לעשות דברים טובים, עד 120 פלוס, יהיה לנו זמן שמחתנו, שמחה כל הזמן, שם בית, אהבה, ונוכל לעשות דברים טובים בהרחבת הדעת, חג שמח. אמן.